עושים דברים כאלה ואחרים, אבל כן רצינו להביא משהו שכולם מתעסקים איתו, שזה בבסיס, שזה לבעשי העברות כספים, שתמיד יש עליהם שאלות, בכל פורום, בכל קבוצת וואטסאפ, ובאמת בכל מפגש של אנשים. ורצינו להביא את הזווית של העברות כספים, מחברה שמתעסקת בעברות כספים, ומחברה גדולה ויציבה. יש פה את ניר מקוברסי, שהוא יבוא ויציג את הסוג פעילות שלהם, איך הם רואים את הדברים, ואת כל התהליך של העברות. ערב טוב. שמי ניר, אני עובד בחברת קוברסי, אני עדיין סטארט-אפיסט, הייטקיסט, להבדיל מכל מי שכבר עזב. אני אספר לכם קצת על קוברסי, על החזון שלנו, איך אנחנו קשורים להשקעות נדל"ן ובארצות הברית, טיפה על מה ראינו בשנים 2017-2018, בסוף יהיה זמן לשאלות, אז זהו, מקווה שיהיה פורה. תן לנו. אז בקצרה על עצמי, שמי ניר ביטון, אני בן 31, אני מנהל המכירות של חברת קוברסי. יש לי תואר ראשון מנהל, סליחה, תואר ראשון בכלכלה, תואר שני מנהל עסקים. התחלתי את הדרך שלי כמו חלק גדול מעובדי קוברסי בשוק ההון, עבדתי בכלל פיננסים כסוחר אגרות חוב זרות. אחרי כלל פיננסים עברתי לחברה שנקראת ILS Brokers. ILS Brokers זה ברוקר בין בנקאי, בעצם מתווך בעסקאות בין בנקים על כלים פחות גנריים כמו מניות ואגרות חוב, אלא מכשיר שנקרא IRS או FX Swap, אז ניהלתי שם את הדסק שנקרא FX Swap. לא באנו לדבר עליי, כמה מילים על קוברסי. אז קוברסי היא חברת סטארט-אפ מתחום הפינטק, פינטק שילוב המילים של פייננס והייטק. נוסדה בשנת 2015 על ידי היזם והמנכ"ל היום דורון כהן. קוברסי מעבירה מעל 250 מיליון דולר בשנה לכ-100 מדינות ברחבי העולם ב-22 מטבעות. עוד טיפה כמה נתונים יבשים על קוברסי. לא? המאמץ הראשי שלנו. המאמץ המשקיע העיקרי שלנו, קרן SGVC, תוכנית הקרישים מכירים, רואים? יש את דובי פרנסיס, החתיך, נכון? עם השיער הגולש הזה אחורה, אז הוא המשקיע העיקרי של קוברסי. בנוסף לדובי, מייקרוסופט אקסלרטור בעצם באו ונתנו לנו פוש כדי לדחוף אותנו קדימה. לא מופיע פה, אבל בעצם הבורסה והרשות לניירות ערך נורא האמינו ברעיון שלנו ובמה שאנחנו רוצים לעשות, ובעצם נתנו לנו לעבוד בתוכה. עד תחילת 2018 המשרדים שלנו היו באחד העם במשרדים של הבורסה. בנוסף לזה, קוברסי, כמו שאמרתי, חברת פינטק מתחום ההייטק, אנחנו מתמחים בעברות כספים בין מדינות, אבל אנחנו כן הולכים ומתמקדים בתחום הנדל"ן, תכף נרחיב על זה עוד רגע. אנחנו מבוטחים על ידי סינדיקט הביטוח של חברת לויד, אני חושב שאנחנו...